נמשיך עם תרגיל 2, יש לנו בעיה בגיאומטריה אנליטית. לפניך מעוין ABCD, אלכסוני המעוין נפגשים בנקודה M. נתון, A זה 8.5, C זה מינוס 4.1. אוקיי, דבר ראשון שואלים אותך מצא את שיעורי הנקודה M. נרושם א', אלכסוני מעוין חוצים זה את זה, ולכן אשתמש בנוסחת אמצע הקטע. לגבי AC. הגיוני? M זה אמצע AC, אז אני כותב את זה לבוחן שזה מה שאני עושה. אז אני אומר, ה-X של M שווה למשהו, ו... טוב, ה-X של M זה בעצם המוצא של ה-X'ים, אז אני אכתוב את זה כאן. מינוס 4. זה מה שכאן יש לי. ו-8. אז מינוס 4 ועוד 8 חלקי 2, זה יוצא לי 4 חלקי 2, שזה 2. בסדר? וה-Y של M זה הממוצע של ה-Y'ים. 1 ועוד 5 חלקי 2. 6 חלקי 2 זה 3. אז אני יודע שמכאן נובע שהנקודה M זה 2.3. עכשיו מאוד חשוב לבדיקה מה אני רוצה שתעשה. תסתכל אחרי שכתבת את זה, לראות אם הקפיצות כאן הן שוות. אתה רואה, מינוס 4 ל-2 קפצנו 6, מ-2 ל-8 קפצנו 6, מ-1 ל-3 קפצנו 2, מ-3 ל-5 קפצנו 2, אז הכל מסתדר. מצא את משוואת האלכסון BD. בסדר? אז אני אומר, יש לי כאן בעיה, כי כאן אין לי שתי נקודות על BD, אבל אני יודע שבמעוין האלכסונים מאונחים, אז יש את הכלל ההוא לניצבות. אז קודם כל אני אכתוב ב' ראשית, אמצא את שיפוע AC, שיפוע של AC שווה, יודע y פחות y חלקי x פחות x, אז 5 פחות 1 חלקי 8 פחות מינוס 4. אז יוצא לי 4 חלקי 12 שזה שליש. עכשיו אני אומר, מכיוון שבמעוין האלכסונים מאונחים, נשתמש בכלל לניצבות שיפוע 1 כפול שיפוע שני שווה למינוס 1. מכאן מה נובע? שהשיפוע שליש הזה כפול השיפוע של BD צריך לצאת מינוס 1. זה גורר שהשיפוע של BD למה שווה? מה הופכי נגדי של מינוס של שליש? אתה הופך את שליש ושם לו מינוס, זוכר? תמיד אתה יכול ללחוץ מינוס 1 חלקי שליש במחשבון, אז הנה השיפוע. עכשיו אני צריך נקודה כלשהי על BD. איזה נקודה יש לי על BD? רק את M. M 2.3. M זה 2.3, ואז אשתמש בנוסחה y פחות y1 שווה ל-m סוגריים x פחות x1 למציאת הישר BD. אתה גם משתמש בזה, נכון? Okay. y פחות 3 שווה לשיפוע מינוס 3 סוגריים x פחות 2. ואז יש לי y פחות 3 שווה למינוס 3 x ועוד 6. מינוס 3 עובר לצד השני, אז אני יודע ש-y שווה למינוס 3x ועוד 9. אז זו משוואת הישר. משוואת BD.
היא. אז זה היה סעיף ב' ג' נתון שהנקודה D נמצאת על הציר X, בסדר? מה אתה יודע אם היא נמצאת על ציר X? ה-Y של ה-0, יפה. טוב, מצא את השיעורים של B ו-D. אז אם אתה יודע כבר שה-Y 0, מה אתה עושה? את D אתה יכול למצוא? כן, מציב במשוואה. מציב במשוואה, יפה. ואחר כך כדי למצוא את B, מה אני אעשה? לפי הנוסחה של האמצעת נקודה, כאילו ה-Y. למצוא את האמצע קטע. צריך, אתה רואה? כי גם כאן אפשר לעשות אמצע קטע אחרי שמצאנו את ה-D. אז בואו נראה ג' נציב y של d שווה 0 במשוואת bd. אז כאן אני אציב ב-y 0. 0 שווה למינוס 3x ועוד 9. יוצא לי ש-3x שווה ל-9. וזה גורר ש-x שווה 3. אם x שווה 3, אז אני יודע ש-d זה 3.0. בסדר? זה דבר אחד. עכשיו, כדי למצוא את b, אשתמש בנוסחת אמצע קטע, לפי הנימוק כוכבית, אני אסמן את הנימוק, אבל אני לא רוצה להעתיק את זה שוב, אתה רואה? נדגיש אותו לפי הנימוק הזה, בסדר? על הלחסון בידי הפעם. כאן יש איזה הבדל קטן, מה שאתה צריך לעשות כשאתה עושה את הממוצע, יהיה לך הממוצע עם נעלם בקצה. אתה עושה x ועוד x כאן, שזה יצא לנו 3, אני אכתוב את זה בצבע אחר. זה אנחנו מצאנו שהוא 3, זה לא היה נתון. אני עושה קצה ועוד קצה, חלקי 2 שווה ל-2, קצה ועוד קצה, חלקי 2 שווה ל-3, כן? אז x ועוד 3 חלקי 2 שווה ל-2, אני אכתוב את זה. x ועוד 3 חלקי 2 שווה ל-2, זה משוואה אחת. המשוואה השנייה זה y ועוד 0 חלקי 2 שווה 3. y ועוד 0 חלקי 2 שווה 3. כופל כל אחד מהם ב-2, אז יוצא לי ש-x ועוד 3 שווה ל-4, זה אומר ש-x שווה 1. זה תשובה 1. כאן יוצא לי ש-y שווה 6. אז הנקודה b היא 1.6, ותכף נבדוק שהכל מסתדר. והנה d, גם אני אדגיש. 1.6, עולים למעלה ובודקים. אמרנו זה יצא לנו 1.6. נראה אם זה עומד בכלל של הסדרות. 1, 2, 3 זה סדרה חשבונית פשוטה. 6, 3 ו-0. גם פה יורד 3, פה עולה 1. מצא את שטח המעוין, איך אתה עושה את ד'? כאילו שטח של משולש אחד, ואז נעשה בשתיים. אוקיי, אפשר, אין בעיה. נעשה את משולש BMA. יש לי כאן מקום או שנפתח דף חדש? נפתח דף חדש שנייה. עכשיו נמשיך לחשב את השטח משולש הזה, ואז נכפיל ב-4 כמו שאמרת. אז S משולש BMA. אנחנו אמורים לחשב את BM כפול MA. ניצב כפול ניצב, ואז לחלק ל-2. זה אמרנו שהאלכסונים מאונחים. אוקיי, אז את BM אני בעצם מחשב על ידי דיסטנס, נכון? אני אוהב לעשות D בריבוע במקום השורש. BM בריבוע שווה ל... נתחיל מ-1 נניח. 1 פחות 2 בריבוע, ועוד 6 פחות 3 בריבוע. יוצא לי
מינוס 1 בריבוע זה 1 בריבוע, כאן שכחתי ריבוע, ועוד 3 בריבוע. זה סך הכל 10. זה אומר לי ש-BM שווה לשורש 10. נכון? וכאן אני אכתוב חישובים. אז את BM כבר יש לי שהוא שורש 10. כפול. אותו דבר עם MA. אז AM בריבוע שווה ל-X פחות X, 8 פחות 2 בריבוע, ועוד 5 פחות 3 בריבוע. זה נותן לי 6 בריבוע, ועוד 2 בריבוע, שזה 40. אז אני יודע ש-AM זה שורש 40. אז כפול שורש 40 חלקי 2. תבדוק במחשבון, זה אמור לצאת 20 חלקי 2, אז זה יוצא 10. בסדר? נבדוק כאן, אני אסמן לבוחן, שהחישוב הזה הוא בוצע כאן. בסדר? מראה לו מאיפה יצאו לי השורש 10 כפול שורש 40, ואז יש לנו 10 יחידות ריבועיות. עכשיו, שטח המאוין, שטח ABCD, הוא שווה ל-4 כפול שטח משולש, BMA. שזה 4 כפול 10, זה שווה ל-40 יחידות ריבועיות. זו התשובה שלי. כל מובן בתרגיל הזה?